שמעתי כאן בסבלנות את הדברים שכללו הרבה דברי בלע שכוונו כלפיי, לא אתעכב עליהם, אבל הופנו דברי בלע על ידי חבר הכנסת כסיף, איפה הוא? היה הוא? או, כלפי חיילי צה"ל, והופנו גם דברי בלע כלפי ממשלתי, אני מתכוון להשיב לשניהם ואחר כך לגעת בעוד נושאים. ובכן, חבר הכנסת כסיף אמר, נפגעים אזרחים, זה טרור, הוא מצטט אותי. אז כנראה לא קראת את הדברים שכתבתי או אמרתי בנושא, אבל אני רוצה לספר לך סיפור על נפגעים אזרחים. ב-1944, בזמן מלחמת העולם השנייה, יוצא חיל האוויר המלכותי הבריטי למשימת הפצצה, והיעד, לגיטימי לגמרי, זה מטה הגסטאפו בקופנהגן הכבושה, והטייסים הבריטים משלחים את הפצצות ומחטיאים, ובמקום מטה הגסטאפו הם פוגעים בבית חולים לילדים, ו84 ילדים תמימים מסכנים נהרגים. זה לא טרור, חבר הכנסת כסיף. אלה הקורבנות האזרחיים. חבר הכנסת כסיף, רשות הדיבור כבר ניתנה לך. אני קורא לך בקריאה ראשונה. חבר הכנסת כסיף, אתה בקריאה ראשונה. חבר הכנסת כסיף. מה שמאפיין את הטרור זה לא הפגיעה באזרחים שמלווה כל מלחמה לצערנו, זה הפגיעה המכוונת והשיטתית. חבר הכנסת כסיף, קריאה שנייה. חבר הכנסת כסיף, קריאה שלישית, נא לצאת. חבר הכנסת כסיף, תודה. בבקשה. חבל, הייתי רוצה שהוא ישמע. אולי ילמד. הטרור... חבר הכנסת חנוך מלביצקי. תודה לכם, לא צריך לעזור לי, תודה רבה. הטרור זה הפגיעה המכוונת והשיטתית באזרחים, לא כקורבנות, כמה שקוראים באנגלית collateral damage, מקרי, לא מכוון, אלא מכוון בהתחלה. ומה שמאפיין את הטרור הערבי, לצערי, משחר הקמת המדינה ועוד לפני כן, זה הפגיעה המכוונת והשיטתית באזרחים, כמו משפחת די, רינה ומאיה האחיות והאימא לוסי. זה לא היה מקרי, הם היו המטרה. כמו הלל ויגל יניב, הם לא היו מקרים, הם היו המטרה. כמו האחים אשר ויעקב פלאי, זה לא היה מקרי, הם היו המטרה. וכשאנחנו הולכים לפגוע במרצחים הללו, אנחנו נכנסים לגובי האריות שלהם, גובי הנחשים הללו, ואנחנו הולכים אחריהם, ומי שנפגע זה חבריהם, והוא מעת לעת גם לא בכוונה, כמו שקרה במלחמת העולם השנייה, כמו שקורה בכל המלחמות, גם אזרחים שנקלעים בדרך. אבל לבלבל בין שני הדברים הללו, לא לעשות הבחנה בין המלחמה הצודקת של ישראל, שאין כמוה באיפוק, אין כמוה בניסיון לפגוע במפגעים עצמם ולמנוע קורבנות אזרחיים, לקרוא לזה טרור? זה אובדן כל פרופורציה. הייתי חייב, אדוני היושב הראש, להגיב לזה, לאבסורד הזה, שנשמע מתוך כנסת ישראל את האבסורד הזה. הרי כל מי שעיניו בראשו יכול לעשות את ההבדל הזה. כנראה שחבר הכנסת כסיף לא יוכל, והוא לא שמע את סוף דבריי, אז יכול להיות שהוא יחזור על השטות הזאת.